אינני חושב שבתולדות ימיה של כנסת ישראל שכה חבר כנסת חדש לקבלת פנים כזו מהתקשורת הישראלית, שכל כך התרגשה, כל כך התפעמה מכך שדור שני למשפחת חזן, כאמור משפחה ליכודית, מרוקאית, טריפולטאית, שורשית, מצטרף לדורות השניים והמכובדים בכנסת, בגין, מרידור, שמיר, הרצוג, כן, גם לוי. יש גם אחד כזה וחזן. בארץ נהדרת הדמות ממש אתה מבחינת הזהות החיצונית שבה. אני חושבת שהיופי שקיים בך זה באמת, אתה צעיר, רענן, עם הרבה מוטיבציה. אני רוצה לאחל לך הצלחה, שתמשיך לשמור על החיוך שלך, על אותה שמחת חיים טובה שקיימת בך.